עכשיו תגיד לי משהו, מה יותר טוב בעיניך? טוב או הכי טוב? מה יותר טוב, טוב או הכי טוב? נראה לי הכי טוב. אז למה נראה לי? תגיד, הכי טוב. למה נראה לי? מה הספק? אני אגיד לך על זה. כשאתה אומר הכי טוב, כאילו... מה יותר טוב? הוא טוב או הוא הכי טוב? המוצר הזה הוא מוצר טוב, או המוצר הזה הוא מוצר הכי טוב? אני חושב שהכי טוב, אבל למה אני מתלבט, אתה שואל אותי? כשאני שומע הכי טוב, אני שומע יחסיות. נכון, נכון, נכון. הכי טוב, אני שומע... הכי טוב, זה הכי טוב. טוב, זה רק טוב. אבל מה זה הכי טוב, יפה. אלא מה, אז מתי עדיף להגיד המוצר הזה הוא מוצר טוב, ומתי עדיף להגיד המוצר הזה הוא הכי טוב? מה החיסרון של הכי טוב? שאם אתה אומר הכי טוב, אתה בעצם אומר יש עוד מוצרים טובים. נכון. אם אתה אומר הכי טוב, זה אומר שיש עוד מוצרים טובים. אם אתה אומר זה טוב, משמע ששאר המוצרים, המוצר הזה הוא מוצר טוב. אחרי הם רואים לי. נכון. אז מה יותר חזק, להגיד שהמוצר הזה הוא טוב, להגיד שהמוצר הזה הכי טוב, מה עדיף? נו, אז איך נדע? איך נדע מה לומר? אני חושב שתלוי בפריט, תלוי בנידון. אני חושב שתלוי בנידון. אם הנידון, כולם יודעים שיש מערכת יחסית באותו תחום, נגיד. אני אומר, תלוי ביחס למה. תן דוגמה. איך תדע עכשיו להגיד ללקוח שלך, תקשיב, המוצר הזה הוא הכי טוב או המוצר הזה הוא טוב? נגיד אם מדובר על הרכב, אם אני אגיד שזה טוב, אף אחד לא חושב שאחרים הם לא טובים. לפי ההנחה הבסיסית של הבן אדם. אתה מבין גם שרכבים אחרים טובים. וכל הוויכוח הוא, כל הדיון הוא מה יותר טוב, אבל אין דיון שאחרים לא טובים. אז נתת תשובה נכונה, אמרת, זה הכל תלוי בנקודת המבט של השומע. אם השומע חושב שכל המוצרים טובים, ואתה חושב שיהיה לך קשה לשכנע אותו שהם לא טובים, אז תגיד לו, תקשיב, זה המוצר הכי טוב. דהיינו, אני נותן לגיטימציה לזה שהם טובים, אבל זה הכי טוב. אבל אם השומע לא יודע שום דבר על המוצרים, או שיש לו ספקות לגבי המוצרים האחרים, אז אל תגיד לו זה המוצר הכי טוב, כי אם אתה אומר לו זה הכי טוב, אתה בעצם אומר לו, תקשיב, יש שם מוצרים טובים. אז תגיד לו, זה מוצר טוב. תקשיב, שלא יעבדו עליך, המוצר הזה הוא מוצר טוב. לא המוצר הכי טוב, כי להגיד הכי טוב, בבית מסוים אתה מגביע אותו, אתה אומר שהוא הכי טוב, מצד שני אתה ממיך אותו, כי אתה אומר שיש עוד טובים. אתה שם אותו ברובריקה אחת עם השאר. אני פעם חשבתי בהתחלה שרבי נחמן הוא הרב הכי חכם. אבל אחרי שהבנתי אותו, הבנתי שזה לא קשור בכלל. יש רבי נחמן, יש את כל השאר, מה הקשר? זה כמו לעשות, כמו נגיד לעשות השוואה בין השמש, להגיד יש שני מקורות אור, שמש וירח. לא, זה לא אותו דבר, יש שמש ויש את כל השאר. הירח הוא לא מקור אור, רק השתקפות של משהו. הבנת את הכוונה? כן. זהו. אחר כך הבנתי עוד דברים. כן, מה אתה אומר? אחר כך הבנתי שבבית מסוים אין הבדל ביניהם, בבית מסוים זה הכי טוב, בבית מסוים זה הכי רע, בבית מסוים זה ככה, בבית מסוים... סיפורים בעניינים. כשאמרת שרציתי לשאול, אז רגע, שאני עכשיו... ועדיין אני מזכיר רק אותו ולא אף אחד אחר. כן, מה אתה אומר? ועדיין אני מזכיר רק אותו ולא אף אחד אחר. כן, מה אתה אומר? אני אומר, כשאני עושה חלוקה של הביטויים, מה מבטא מוחלט, מה מבטא יחסי? אז בסופו של דבר, איפה אני שם את המוחלט, איפה אני שם את היחסי? הכי טוב או הטוב? עוד פעם, למושג, לשני הביטויים יש חיסרון. לשני הביטויים יש חיסרון, אוקיי? שניהם לא מבטאים מוחלט, מה שאתה אומר לי? כן, שניהם לא מבטאים מוחלט. אז אני אסביר לך, אגב, בואו ננתח למה, בואו ננתח למה. כשאתה אומר על הכי טוב, בעצם אמרת, יש טובים אחרים, אז הוא לא רק, אז הוא לא מוחלט. אם אתה אומר, הוא טוב, אז בתת מודע של הבן אדם אומר, כן, אבל גם אחרים טובים. דבר, ועוד חיסרון, כשאתה אומר על משהו שהוא טוב, אני אומר, אוקיי, אבל אני רוצה את הכי טוב. לא, לא, אני לא רוצה רכב טוב, אני רוצה את הרכב הכי טוב. אז עוד יכול להיות שאם תגיד על משהו שהוא טוב, בכלל החלשת אותו, כי אמנם הוא טוב, אבל הוא לא הכי טוב. מה הסכנה? הכל תלוי לפי הציפייה של השומע. אם הוא כבר חושב שיש דברים טובים, אתה אומר לו זה הכי טוב. אם אתה לא תגיד לו משהו שהוא הכי טוב, אם לא תגיד לו זה הרכב הכי טוב, אז זה בעיה.
כי הוא רוצה את הכי טוב. אם אתה תגיד לו, זה רק רכב טוב, זה בעיה. שים לב על טריק אחר, אתה יכול להגיד לו, זה הרכב הטוב, לא, לא הטוב ביותר, כי זה אמר לו דבר, אתה יודע, לצרכים שלך זה רכב טוב. בעצם צמצמת ואמרת את המילה טוב. אז כאילו אתה אומר לו, ביחס למה שאתה רוצה, זה טוב, כל השאר לא טובים. אתה רוצה רכב טוב לצרכים שלך, הרכב הזה. ואז כאילו, בעצם אמרת שזה הכי טוב, וגם השתמשת על מילה טוב. כי בעצם אמרת, ביחס למה שאתה רוצה, זה טוב. משמע, שביחס למה שאתה רוצה, כל השאר לא טובים. לפי מה שאתה רוצה, זה הרכב הטוב ממך. הרכב הזה הוא טוב ממך. אבל סימן, אם אתה אומר, הרכב הזה הוא טוב, משמע, שאולי יש עוד טובים נוספים. אם אתה אומר, הרכב הזה הוא הטוב בשבילך, משמע, הוא הכי טוב בשבילך, הוא הטוב היחיד בשבילך עבורך. בקיצור, הכל לפי השומע. עכשיו, דבר נוסף, לפעמים אתה רוצה לשכנע מישהו במשהו, ואם אתה תשכנע אותו בהכי טוב, זה יהיה קשה, אז עדיף לשכנע אותו בטוב. כאילו, אנחנו כרגע דיברנו על האופציה שאתה רוצה להגיד לו שזה הכי טוב, אוקיי? אבל לפעמים אתה רוצה לשכנע מישהו במשהו, ואם אתה תדבר איתו במחויב, זה לא יתפוס. אז אתה צריך לדבר איתו באפשרי, ואז דווקא זה הפוך. אם אתה רוצה למכור לו רעיון, אל תגיד לו, הרעיון הזה הוא הכי טוב. אגיד לך, לא נכון, זה לא הכי טוב. גם השארת לי, תגיד לו, לא, גם הרעיון הזה טוב. במקום להגיד, זה האופציה הכי טובה, תגיד, גם זה אופציה טובה. במובן שאני לא שואל את השאר. ומתי אתה צריך להגיד, זה טוב, ומתי אתה צריך להגיד, זה הכי טוב? אם נגיד, נגיד שהבן אדם חושב ששאר האופציות רעות, ושכל האופציות רעות, נגיד, אז אתה אומר, הכי טוב הוא רק של גרעים טובים. מה שאני בעצם בא להגיד, שהחיסרון של הדבר הוא גם יתרון. זאת אומרת, אם אתה רוצה למכור למישהו משהו, אתה צריך להגיד לו את זה במחויב, במוחלט. הכי טוב, טוב, כל השרעים, או שזה הכי טוב עכשיו. מה שאני בא להגיד, שלפעמים אתה דווקא צריך לדבר בצורה יותר עדינה כדי לדחוף, את הרעיון. ואז אתה צריך לעשות בדיוק את ההפוך. שאם היית רוצה להקצין, תגיד את הכי טוב, אם אתה רוצה להנמיך, תגיד טוב. או להפך, אם אתה רוצה להקצין, תגיד זה טוב, או אם אתה רוצה להנמיך, תגיד לא, לא, זה הכי טוב.